יצא עכשיו לביקור נוסף באפריקה, זה הביקור החמישי שלי כשלוש וחצי שנים. ישראל חוזרת לאפריקה בגדול, אפריקה חזרה כבר לישראל. אלה קשרים שהם חשובים מאוד בתחום המדיני, בתחום הכלכלי, בתחום הביטחוני, ועוד יסופר בזה. היום אני נוסע לאוגנדה, אנחנו מחזקים את הקשר עם המדינה הזאת, ואני מקווה שבסוף היום יהיו לנו בשורות טובות מאוד למדינת ישראל. תודה רבה לכם. אדוני, חשוב לך, יש לך פגישות לא...